אז רוי הוא סטודנט למאסטר בגיאולוגיה במכון וייצמן, והכרתי אותו האמת היא דרך אוניברסיטת החלל הבינלאומי, וכן, והוא ממש ממש אינטרנט, הוא נמצא השנה ל-MDRS ביוטה, ואני מורכת איתו בפרקים בפרויקטים נוספים שקשורים לקידום הנושא הזה פה בארץ. שלח לנו ברכה ממש קצרה מיוטה, אז פאנט. שלום לאגודת מאזינים הישראלים, שלום לאור, ממדבר יוטה בארצות הברית, מאחל לכם הצלחה על הפתיחת התוכנית המקודשת. אני צריך את המיקרופון? שומעים אותי? כן. בשביל ההקלטה. טוב, אז עכשיו שומעים אותי? כן. נעים מאוד, אני שלחתי את הברכה כי לא הייתי אמור להיות כאן היום, במקרה הצלחתי, אז אני מאוד שמח להיות איתכם, לא הכנתי שום דבר מיוחד. נראה לי גם שהתקשורת כבר עשתה את העבודה ורובכם יודעים על המשימה, אז אני אלא אם כן יש שאלות, אני לא אדבר על זה. אני גם לא בא עכשיו בתור נציג של, לא של אף גוף שבזמנו יצאתי בתור נציג, אני פשוט רוצה לדבר איתכם קצת על התוכניות להמשך. אז בעצם כל התחום הזה שנקרא משימות אנלוגיות, זה תחום מאוד מפותח בעולם, לא כל כך מוכר בארץ. כשאומרים ישראל וחלל, רוב האנשים חושבים על לוויינות. אין כמעט תחום של מחקר חלל שיודעים עליו, ובטח לא של תחום של משימות אנלוגיות, שנועד בין השאר להכשיר אסטרונאוטים. אסטרונאוטים עוברים משימות אנלוגיות לפני שהם יוצאים לחלל, או כדי לבדוק כלים, כל דבר שטס לחלל חייב קודם להיבדק במשימה, או בכלל למטרות של outreach, של הנגשה לציבור, של חינוך, שזה תחום שאני אישית מאוד מאמין בו. ובעצם המשימה לעתיד, שראותי חלק ממנה, הלל פה הוא חלק ממנה, איתי שיושב בקהל, אנחנו מתאמצים לפתח את התחום הזה בארץ, לדחוף את הכיוון של קודם כל מחקר חלל, שאנשים ידעו שתלמיד היום בישראל ידע שיש אופציה כזאת, שיש אופציה להיות גם חוקר חלל או להיות אסטרונאוט, זה משהו קיים, זה משהו שאני בתור ילד חשבתי עליו, מהר מאוד גיליתי שאני ישראלי וזה לא קורה בארץ, ורק כשגדלתי ונהייתי מבוגר ראיתי שזה כן אפשרי. ויושבים פה גם בקהל איתכם כמה אנשים שהם חוקרי חלל בעצמם. אז הרעיון של משימות אנלוגיות, מה שאנחנו מתכוונים לקדם היום בישראל, המטרה שלו היא קודם כל חינוכית, היא מטרה להנגיש את העולם הזה במדע וטכנולוגיה בכלל לנוער בישראל ולציבור כולו. אז כמה דברים שקורים כבר היום, וראות התחילה לספר עליהם, הלל שעומד שם יזם תוכנית שנקראת בית הספר להכשרת אסטרונאוטים צעירים, תוכנית שרצה על פני שנתיים במכון דוידסון, היא התחילה לפני חודשיים בערך, כשהמטרה הסופית היא ליישם את כל הידע הנלמד בתחומים של ביולוגיה, גיאולוגיה, פיזיקה, הנדסה, במשימה אנלוגית שנבצע יחד עם התלמידים באזור מכתש רמון. מה תרוץ משימה אנלוגית? אנלוגי, הדמיה. זאת אומרת, המילה אנלוגי זה אנלוגי למשהו, למשל המשימה שאני עשיתי, היא הייתה אנלוגית לזה שיש צוות מבודד, מנותק מהעולם, מרוכז, חמישה אנשים במקום אחד, גם בסביבה שהיא כאילו אנלוגית למאדים, כי זה יבש. אתה יכול לעשות משהו אנלוגי אחר, אתה יכול להגיד אנלוגי לתנאי כבידה שונים, ואז אתה עושה משימה אנלוגית מתחת למים למשל. אוקיי, אז זה המילה אנלוגית. אני יכול גם להדמיה. מה שאנחנו נעשה עם ילדים זה הדמיה של מחקר חלל במאדים. בנוסף, נרצה שהם יגורו במבנה כזה, ואנחנו היום מנסים לקדם את העניין של להקים בפועל מבנה, זה נקרא הביטט. אוקיי, מתקן מחקר מדומה באזור מכתש רמון, כרגע משהו אולי זמני שנפתח יחד עם התלמידים, אבל בהמשך אנחנו שותפים בתחרות של נאסא, התחרות שיואב דיבר עליה קודם, הוא הראה לכם מבנה מקרח שניצח, אבל הוא ניצח בשלב הראשון של התחרות, והצוות הישראלי קיבל תואר כבוד על פרויקט שנקרא Bubble Based, אתם מוזמנים לקרוא עליו, ועכשיו הגיע השלב השני של התחרות, שזה להנדס את החומר בעצמו, להצליח להדפיס בטכנולוגיות של תלת ממד מחומר מדומה
חומר שמזכיר את החומר של מאדים, זה השלב שאנחנו נמצאים בו, והשלב הסופי בעוד שנה מהיום זה להדפיס מבנה בגודל אחד לאחד, בהדפסה תלת ממד מחומר מקומי שמדמה טכנולוגיות במאדים, ואת זה אנחנו היום מנסים לדחוף, מנסים להשיג את התקציבים, מנסים להשיג את האנשים הנכונים, אם יש פה מישהו בקהל שמעין אותו להצטרף, כדי, קודם כל כדי לנצח בתחרות, אבל בעיקר כי נרצה לעשות את זה בפרויקט מנטורינג עם התלמידים, כי שוב, המטרה שלנו היא חינוכית, שהמבנה הזה שגם ייבנה על ידי תלמידים, ובהמשך נוכל להשתמש בו למשימות אנלוגיות, להדמיות, עם תלמידים ועם סטודנטים, שיהיה לנו מבנה ברמה גבוהה שניצח בתחרות של נאסא. בגדול זה הכיוון כרגע. יש עוד כמה דברים בקנה, אני מעדיף אולי, טוב, אם תשאלו שאלות ברחבה, אני רק אגיד שאנחנו עובדים בימים אלה גם להביא צוות בינלאומי שיבצע משימה אנלוגית בישראל, צוות של מעל 100 איש שעושים את זה כל פעם במקום אחר בעולם, ועכשיו ישראל מתמודדת והיא ברמה בגמר, תחרות בינינו לבין מדינה אחרת במזרח התיכון, ואם ננצח אז זה הולך לקרות שנה מהיום וזה הולך להיות פרויקט ענק, הרבה יותר גדול ממה שאני עשיתי. אז יש שאלות בינתיים? בכלל? סיימתי. כמה זמן לקחת מהקרטיקה? אתה מדבר על המשימה במדבר יוטה, אז היינו שם בסך הכל 16 ימים, 16 יום, מתוכם 14 תחת הדמיה. אתה צודק, אז כמו שאמרתי, המילה אנלוגי זה תלוי מה אתה מגדיר, אתה יכול למשל, אני גיאולוג, ואם הייתי רוצה אני לבצע את המחקר האנלוגי שלי בסביבה דומה למאדים, הייתי הולך למכתש רמון, מכתש רמון הרבה יותר דומה מבחינה גיאולוגית למאדים, יש שם בזלות למשל, כל מאדים עשוי מבזלת, לעומת מדבר יוטה שעשוי מאבני חול. אז עניין, השאלה שאתה שואל היא נכונה, אז עניין של מה אתה רוצה לדמות, זה הכל.